האם אתם מתמודדים עם מטען כבד מהעבר? אם כן, גלו היום איך לפרוק אותו ולהיפטר ממנו. הבוקר אני רוצה לדבר איתכם על הצורך בנחישות כדי להיפטר מהמטען שלכם. במילים אחרות, פירוש הדבר הוא שאתם עומדים לקבל החלטה שיהיה לכם מה שישוע מת כדי שתקבלו. ולא תתפשרו על סוג ב'. לא תתעקעו ברגע שהתרחש לפני 10 או 15 שנה. תאפשרו לו להמשיך איתכם לעתיד וכך למעשה למנוע את העתיד. אבל אם אתם מתכוונים להיות חופשיים, אתם צריכים להבין שאתם צריכים לשתף בזה פעולה עם רוח הקודש ולהיות מאוד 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 נחושים. לא לחיות בכבלים. כמה מכם נחושים לא לחיות בכבלים? אתם לא נשמעים לי מאוד נחושים. מתאוס 7:13. הייתי די מבולבלת כשנכנסתי למערכת יחסים רצינית עם אלוהים. הייתי נוצריה כבר זמן רב, אבל לא הייתי נוצריה רצינית. יש הבדל. הייתי נוצריה שהולכת לכנסייה, אבל לא אפשרתי לאלוהים להתערב בחיי על בסיס יומיומי. ברגע שאתם מקבלים על עצמכם את ישוע כמושיע, אתם אמורים להקדיש את שארית חייכם לצמיחה בצלמו, ולהפוך דומים יותר לישוע. איש מאיתנו אינו נמצא במקום שהוא אמור להיות בו, אך בכל שנה שהוא חולפת, אנחנו צריכים שתהיה לנו היכולת לומר, תודה אלוהים, אני לא במקום שהייתי בו. אני בדרך, אני בסדר, אני בדרך, עוד לא הגעתי, אבל אני לא אסתכל לאחור, אסתכל קדימה. כשאלוהים התחיל לטפל בי ולטפל בי ולטפל בי, כנראה הרגשתי כפי שרבים מכם מרגישים שאני האדם היחיד בעולם שהוא מטפל בו. הרגשתם ככה פעם? הייתי כאילו, למה אני? למה אני? אתה לא מטפל בכל היתר כמו שאתה מטפל בי? זה היה בתחילת השנה, באחת השנים, אני קראתי במתאוס 7, 13-14, שאתם ככל הנראה מכירים, והיה לי מצב רוח זועף. קורה לכם לפעמים שאתם מתחילים לזעוף כשהם מתפללים? זועפים עם אלוהים? היכנסו דרך הפתח הצר. כי רחב הפתח ומרווחת הדרך המוליכה לאבדון ורבים הולכים בה. אך צר הפתח וצרה הדרך המוליכה לחיים ומעטים המוצאים אותה. הוא אומר שאנחנו יכולים לבחור בין שתי דרכים, הדרך הרחבה שקל להישאר עליה והיא מאוד מרווחת, תמצאו המון חברים בדרך הרחבה, או הדרך הצרה, שהפכה צרה בגלל דברים שעברתם בחיים, וכתוב שמעטים מוצאים אותה. הדרך הרחבה מוליכה לאבדון. הדרך הצרה מוליכה לחיים. דרך אחרת לומר זאת, אם תעשו עכשיו מה שקל לעשות, תחמיצו את החיים האמיתיים שאלוהים מכין לכם. אני לא מדברת על מה שיקרה אחרי שתמותו ותגיעו לגן עדן. עברתי הרבה דברים קשים במהלך 30 השנים הקודמות, כדי להגיע למקום שאני עומדת בו כעת. אבל כעת אני נהנית ממידה כל כך גדולה של חירות בחיי, ואני יכולה לומר לכם שרוב הבעיות הקשות שהתמודדתי איתן לפני 32 שנה, כשהתמלאתי ברוח והתחלתי לצעוד ברצינות לצד אלוהים, רוב הבעיות האלה כבר לא קיימות יותר. לפחות לא בצורה חמורה. נסעתי איתי כל הזמן מטעם של אשמה. הרגשתי אשמה, אם לא הרגשתי אשמה. בכנות, ככה הרגשתי. אני זוכרת, כשלראשונה התחלתי להשתחרר מהאשמה, יום אחד גיליתי שאני מרגישה אשמה, כי אני לא מרגישה אשמה. לא הרגשתי טוב כשלא הרגשתי רע. המצב של מישהו חמור עד כדי כך. אתם לא מרגישים טוב כשאתם לא מרגישים רע? כעסתי, היו בי מרירות, טינה, חוסר סלחנות. אני זוכרת שכנראה כעסתי יותר מכפי שהייתי שלווה. ממש כעסתי או הייתי טרודה בגלל משהו יותר מכפי שצעדתי באהבה. נסעתי את כל הזבל הזה סביבי, עדיין היה נטוע בי שורש של דחייה בגלל התעללות בילדות. הייתי הולכת לכנסייה, כשאני נושאת איתי את כל המטען הזה, מתפקדת בחברה, נושאת את כל המטען, ולמעשה מה שעשיתי היה ללמוד לתפקד בחוסר תפקוד. במילים אחרות, אנחנו כל כך רגילים לתפקוד הלקוי שלנו שאנחנו לומדים איך לתפקד איתו.
אז מחליטים שזה כל מה שיכול להיות. אני סוג ב', כל הדברים האלה קרו לי בעבר, עכשיו לעולם לא יהיה מה שהייתי מסוגלת להיות, לעולם לא יהיו לי חיים שיכלו להיות לי. אפילו זו טעות חמורה, כי נטוע בכם שורש קטן של טינה. אם זה לא היה קורה, אז הייתי יכול. אם היית עושה ככה, אז היה יכול להיות לי. אם זה לא היה קורה לי, אז היה יכול להיות לי. אם הייתי יכולה ללמוד באוניברסיטה, אם לא היו מתעללים בי, אם היה לי יותר כסף, אם ההורים שלי היו אוהבים אותי יותר, אם. כל הדברים האלה הם ערימת שקרים של השטן. אבל אם אתם מסכימים עם השקרים של השטן, יהיה לכם מה שהוא אומר לכם. בתנ"ך כתוב, אם שניים מכם יסכימו. זו לא חייבת להיות הסכמה ביניכם ובין אלוהים, אתם יכולים להסכים עם השטן ולקבל את דבריו. אני חושבת שרבים מכם יושבים כאן היום והגעתם להסכמה עם האויב בלי להבין אפילו שזה מה שעשיתם. ואם תשברו את עוצמתם של ההסכמים האלה, אתם תגיעו להסכמה עם אלוהים ותשנו את הוידוי שלכם, כך שיתחיל להיות לכם מה שישוע מת כדי שיהיה לכם. אבל אני רוצה לעורר אתכם, אני אפילו אנסה אולי להכעיס אתכם קצת, זאת אומרת שתרגישו כעס קדוש בגלל כל הדברים שעמדתם ואפשרתם לשטן לעולה לכם. אני רוצה שתצאו מכאן כשאתם נחושים לגמרי. זהו זה. אם מישהו יכול להיות חופשי, אני יכול להיות חופשי. אם מישהו יכול להתגבר על אשמה, אני יכול להתגבר על אשמה. אם מישהו יכול לחיות ללא פחד, אני יכול לחיות ללא פחד. אם מישהו יכול להתגבר על העבר שלו, אני יכול להתגבר על העבר שלי. אתם יודעים למה? אלוהים לא מפלה אנשים, ובכנות, אם הוא יעשה את זה למען מישהו, הוא יעשה זאת למענכם. אבל אתם צריכים להיות נחושים באופן אישי. להישאר על המשעול הצר הזה שמוביל לחיים. כשקראתי את הפסוק ההוא באותו יום, דרך רחבה, דרך צרה, די רטנתי בפני אלוהים בגלל כל הדברים שהוא נטפל אליי בגללם. בגלל הפה, בגלל הנפש שלי, נטפל אליי בנוגע לגישה שלי, בנוגע לצייתנות כלפי דייב, שלא יהיה אנוכית, נטפל אליי, ומדי פעם הייתי שואלת את דייב, אלוהים נטפל אליך בגלל משהו? הוא היה אומר לא, זה היה מרגיז אותי כל כך. כמה מכם מגלים שכשאלוהים נטפל אליכם, אתם ממש מקווים שהוא נטפל גם למישהו אחר. אתם לא כועסים כשנדמה לכם שאתם היחידים שהוא נטפל אליהם. אמרתי לאלוהים, טוב, כל מה שיש לי להגיד זה שנראה לי שהשביל שלי נהיה צר יותר ויותר בכל שנה. אני יודעת שהשביל הצר ישנו, אך גם השביל שלי קיים אלוהים, והוא הרבה יותר צר משל כל היתר. וזה מה שאלוהים אמר לי. הוא אמר, על השביל הצר אין מקום למטענים גשמיים. כשחושבים על זה, אם הייתי אוספת את כל הדברים האלה, והייתי מנסה לעבור בפרוזדור צר, לא הייתי מצליחה. אם אתם רוצים להישאר על השביל הצר שיוביל אתכם לחיים של חירות ושמחה נפלאים, אני מדברת על שלווה כשאין סיבה להיות שלווים, על שמחה כשאין סיבה לשמוח. נסעתי עם הבת שלי בשבוע שעבר, פעם ראשונה שעשיתי משהו כזה. לא לקחתי איתי שום עבודה, שום לימודים, לא רציתי לטפל באף פרויקט. היא ואני נסענו, הלכנו ביחד למקום כלשהו, רק שתינו למשך שבוע, וזה הגיע למצב שבו היינו רק מסתכלות זו בזו וצוחקות. לא קרה שום דבר מצחיק, שתינו התפקענו מצחוק, רק כי הסתכלנו זו בזו. זה סוג השמחה שאני רוצה לחוות, שבו עצם העובדה שאני בחיים משמחת. אמן? עצם ההתעוררות בבוקר והאפשרות לנשום משמחים. אל תסתפקו במספיק טוב. אל תסתפקו במספיק טוב ותתפקדו בחוסר תפקוד. אני חייבת להדגיש בפניכם כמה חשוב שתהיו נחושים להיות חופשיים, כי אני יכולה לומר לכם שאם לא תהיו נחושים, לעולם לא תהיו חופשיים. השטן כבר כועס כי נגאלתם, אבל הוא לא רוצה שתהיו חופשיים. כי אם אתם תהיו באמת חופשיים, באמת תהיו מאושרים, באמת תהיו שלווים, באמת תדעו מי אתם בישוע. ואתם באמת יכולים לחיות בלי שתצטרכו לדאוג למה שקורה סביבכם כל הזמן. אם באמת תחיו חיים של תחיית המתים, אז סביר להניח שמישהו אחר ירצה מה שיש לכם. ואז, החיים שלכם עשויים להוביל מישהו אחר לאלוהים. ואתם עשויים להתחיל התחדשות. השטן לא רוצה את זה. הוא רוצה שתישארו בכבלים, מלאי אשמה, בושה, גינוי, ביזוי, תמיד מרגישים רע בקשר למשהו, תמיד דואגים למשהו,
מכסים את זה, לוקחים את זה לכנסייה, מחייכים לכולם, הללו את האל, התהילה לאלוהים, תודה לאל, בעוד שבתוככם מתחוללת מהומה גדולה. אני לא אחיה כך. ואם אתם יושבים בשיעורים שלי, אני לא אאפשר גם לכם לחיות כך. אבל אתם חייבים להיות חדורים בנחישות שלכם להגשים את המטרה שלכם, שצריכה להיות חופש מוחלט מכל הכבלים. בואו נסתכל בפיליפים 3:10. סביר להניח שאתם מכירים את הפסוקים האלה. כנראה לשליח פאולוס הייתה איזו בעיה שרבים מאיתנו סובלים ממנה, אבל נראה לי שהוא למד להתמודד איתה בצורה טובה יותר מרובנו. בפסוק 10, פאולוס אומר שיש לו ייעוד, שהוא להכיר את ישוע ואת עוצמת התחייה שלו, שהעלתה אותו מבין המתים כשהוא היה בגופו. יש מקום שבו אנחנו יכולים לחיות חיים שנקראים חיים של תחיית המתים, שבהם באמת לא משנה מה קורה סביבנו. אנחנו מרגישים מרוממים. בפסוק 11 הוא ממשיך ואומר, בתקווה שאגיע לתחייה מן המתים, לא שכבר השגתי או שכבר הגעתי לשלמות, אבל רץ אני, בתקווה להשיג, כי משום כך גם השיגני המשיח ישוע. זה הפסוק שאני אוהבת. פאולוס אמר, תראו, אני הולך לכיוון כלשהו, אני נחוש בדעתי, שהדבר שלמענו ישוע מת בשבילי יהיה ברשותי. ישוע לא מת כדי שתהיה לנו סיבה נוספת לאומללות, רק שעכשיו נוכל לשים עליה תווית נוצרית. הוא מת כדי שנוכל להיות חופשיים. צדיקות, שלווה ושמחה, זו מהות מלכות השמיים. שתהיה לכם מערכת יחסים נפלאה עם עצמכם, לדעת שאתם עומדים ממש לצד האל דרך דמו של ישוע המשיח, שלא תצטרכו לדאוג בגלל מה שאנשים חושבים עליכם או מה שהם אומרים עליכם, לא לחיות את חייכם כדי לרצות אנשים אחרים, או שכל הזמן כולם יפעילו עליכם מניפולציות. זו חירות, לדעת מי אתם בישוע זו חירות. חירות היא לחבב את עצמכם ושתהיה לכם מערכת יחסים טובה עם עצמכם. אם אתם מחבבים את עצמכם, תמיד יהיו לכם חברים טובים. אמרתי, אם אתם מחבבים את עצמכם, תמיד יהיו לכם חברים טובים. ואז הוא אמר, אחי, עדיין אינני חושב את עצמי למי שהשיג, אבל דבר אחד, אני שוכח את אשר מאחוריי, ונחלץ קדימה אל מה שלפניי. אני רץ אל המטרה. הריצה אל המטרה היא חלק מהאמונה, חלק מתהליך גילוי חיים של תחיית המתים בישוע. לא שמתי לב שפאולוס אמר, כל אכזבה שחוויתי וכל דבר שעברתי, ארזתי אותם בחילי ונשאתי אותם איתי, או לפחות לא אשכח אותם. הוא לא אמר, כל טעות שטעיתי אני מניח קצת רגשי אשם בשק האשמה שלי ונושא אותה איתי כדי שהוא יוכל לזכור כמה מסכן הייתי. הוא לא אמר, בכל פעם שפישלתי וטעיתי התחלתי לפחד שאני עומד לטעות שוב עד שהפחד שלט בי כמעט לגמרי. לא, פאולוס אמר, כל אכזבה, כל דבר שלא לדכא את רוחי. אני נחוש בדעתי לשחרר אותו ולהמשיך להתאמץ. אתם יודעים למה? אם אתם סוחבים את כל המטען הזה איתכם, אין לכם כוח להתאמץ למען שום דבר. כל מה שאתם יכולים לעשות זה לנסות לשרוד מדי יום. אני תוהה כמה אנשים הגיעו לכאן בסוף השבוע הזה ל3 ימים, ודי הרגשתם כאילו הגעתם לקצה, אולי אפילו אמרתם לאלוהים, אם לא תגיד לי משהו במהלך סוף השבוע, זה לא נראה לי שאני אוכל להמשיך. כי אתם באמת אוהבים את אלוהים, אבל אתם סתם שרדתם מיום ליום, רק ניסיתם לעבור עוד יום. אני כאן כדי להודיע לכם שאתם לא חייבים לחיות כך. לא חייבים רק לעבור את היום, יכולים להסתכל קדימה בציפייה לקראת היום, יכולים לחכות בציפייה לקראת מחר, יכולים לצפות לעתיד, לא צריכים להסתכל לאחור, אלא בשביל ללמוד מהטעויות שלכם. יש לי גישה חדשה לדברים שלא מצליחים. אני לא חוששת לעזוב ולנסות דברים חדשים. כי אני פשוט משערת שאם זה לא הצליח, לפחות למדתי שזה לא מצליח, זה משהו שאני לא אצטרך לנסות שוב. אל תחיו את חייכם בפחד. להיות נחוש, משמעו לא להפגין הידלדלות בעוצמת הכוח, להיות תקיף. וזאת החלטה תקיפה, לעולם לעולם לא לוותר. אם איכשהו בשלב זה בחייכם
אתם מרגישים שהחמצתם את המיטב שיש לאלוהים להציע לכם בחייכם, הדבר האחרון שתרצו לעשות זה לוותר, ופשוט להסתפק בסוג ב'. כי אלוהים הוא אלוהי הזדמנויות שניות והזדמנויות שלישיות והתחלות חדשות, הוא באמת אוהב חידושים. ברית חדשה, יום חדש, רקיע חדש, אדמה חדשה, טבע חדש, חיים חדשים. לאלוהים תמיד יש משהו חדש לתת לנו, אנחנו תמיד נאחזים בהשפעה ישנה. צריכים לנצץ את כוחם של הסכמים חדשים באמצעות תפילות והצהרות. אני רוצה שתתחילו לקלוט כל מה שאתם יכולים לקבל מישוע, ואיך האויב שיקר לכם. ואני רוצה שתתחילו להגיד בכל רם, אני מנתץ את כוחם של השקרים האלה. אני כבר לא מסכים איתך, שטן, שהכל אצלי יהיה סוג ב'. לא מסכים איתך שלעולם לא יהיה לי מספיק כסף. לא מסכים איתך שאני אאבד את ילדיי לעולם שבחוץ. אני כבר לא מסכים איתך. מבטל את ההסכמים שלי איתך, מצהיר שאלוהים לצידי, הוא פועל את פעולתו בחיי, יהיה לי כל הטוב שאלוהים יש להציע בחיים. אם מישהו יכול לקבל את זה, אני יכול לקבל את זה. דוד היה מלך, מחבר מזמורים ומלך. אדם שבתנ"ך כתוב עליו שליבו הלך אחרי אלוהים, ובכל זאת הוא חטא חטא איום ונורא. הוא נאף עם בת שבע, היא הרתה, ואז הוא ארגן שיהרגו את בעלה כדי לחסות על החרפה, והמצב רק הלך והידרדר. למעשה שנה שלמה הוא התעלם מהמצב הזה. אני אפילו לא יכולה לדמיין לעצמי את כובד המסע שהוא סחב בתוכו. אני רוצה שנקרא בתהילים נ"א י', ואני רוצה להראות לכם מה דוד אמר על נפשו אחרי שהוא התחרט. יכולה להיות לנו כוונה טובה ויש כוונות רעות. אני רוצה להבטיח שאנחנו חיים עם כוונות טובות. זה יהיה חלק מרכזי בשיעור שלי גם בשבת, אז אני רוצה שתבינו את זה. לב טהור ברא לי אלוהים, ורוח נכון חדש בקרבי. תראו מה כתוב בתנ"ך עם הפירוש. חדש בתוכי רוח נכונה, ראויה ואיתנה. לדעתי מה שדוד אומר כאן, זה שהוא בזבז שנה בתוך הבלגן הזה, כשהוא נושא איתו את כל המטען הזה, מנסה להתעלם מהחטא שלו. אני אפילו לא יכולה להתחיל לתאר לעצמי את עומק האומללות שהוא הרגיש, אבל הוא התחרט. והוא הלך בפני אלוהים והוא אמר, לב טהור ברא לי אלוהים. שוב, מחל לי על חטאי, ברא בתוכי לב חדש. חדש בתוכי רוח נכונה, נחושה, שקדנית ואיתנה, שמסרבת לוותר, שאומרת לא אהיה תקוע בשגיאות העבר. אני יודע שטעיתי, אבל לא אתקע בחטא הזה. לא אחיה באשמה ובגינוי לנצח בגלל מה שעשיתי. תן לי שוב את הרוח שמוצאת חן בעיניך. זאת שאומרת שאני לא אוותר ולא אכנע. קדימה, הללו את אלוהים. אני רוצה שתקשיבו לי עכשיו. אני לא יכולה לעזור לכם בכלל. אלוהים לא יוכל לעזור לכם בכלל אם לא תדאגו שתהיה לכם להבה קטנה בבטן. קדימה. אמרתי שצריכה להיות לכם להבה קטנה בבטן, ואתם אלה שצריכים להצהיר בחייכם. אני לא אחיה כך. אתה שומע אותי, שטן? אני לא אחיה ככה. אתם שומעים אותי שדים? אני לא אחיה כך. יהיה לי המיטב שישוע מת כדי להעניק לי. אני אזכה בשמו של ישוע. ושום שטן לא יגזול את זה ממני. אל תבזבזו את החיים שלכם כשאתם יושבים שם ומאזינים לעדות הנהדרת של מישהו אחר. תיצרו את העדויות שלכם. יש לכם עדות, וזאת לא זאת שמשאירה אתכם בטיפול כבר 50 שנה. לכו לטיפול אם אתם צריכים, ואז תלכו ותחיו. אל תשבו בקבוצה מדי שבוע ותתבחיינו אחד לשני על העבר שלכם, אמן? אני לא מתנגדת לטיפול,
כנסיות מרסי נמצאים כאן בסוף השבוע, ואנחנו עוזרים לבנות האלה לקבל את הטיפול שהן זקוקות לו. איפה כל החברים שלי משם? אני אוהבת אתכם, חבר'ה. נמאס לכם מפעם להקשיב לקלטות של כנסיית מרסי? בסדר, הם אומרים להן להקשיב לי מדי יום. לקבל עזרה זה מעולה. אבל מה שאני אוהבת זה שהרבה מהבחורות האלה מסיימות את הלימודים ואז הן הופכות ליועצות או עובדות בכנסיות או שהן הולכות למקום כלשהו להשית עזרה למישהו אחר. ואני מאמינה שלאלוהים יש תוכנית עבורנו. כך הוא אמר לי את זה יום אחד, 3 שלבים. בעצם 3 קטעים. פגועה, בריאה ומוכנה לעזור. אני מאמינה שזה מה שאלוהים רוצה, הוא לא רוצה שניפגע, אבל כשאנחנו נפגעים הוא אומר אני אסדר את זה. אני ארפא אותך, הוא לא רוצה שנפסיק שם, אבל נשב ונהנה מהריפוי שלנו, הוא לא רוצה שנבזבז את חיינו כשאנחנו פגועים, הוא רוצה שנשב ונהנה מהריפוי שלנו, אבל עכשיו הוא רוצה גם שנתכונן לעזור למישהו אחר. אם אתם רוצים להרחיק את השטן מכל מה שהוא עשה לכם, פשוט תבריאו ותתחילו לעזור לאחרים. אני מאמינה שבכל יום אני גורמת לשטן להתמוטטות עצבים. בזבזתי מספיק שנים כשאני יושבת ומרחמת על עצמי, יושבת בבור ומברברת. החיים שלי היו כל כך גרועים. אם רק לא היו מדללים בי וההורים שלי לא היו מתייחסים אליי יפה, אם הייתי הולכת לאוניברסיטה, וכשגדלתי אף פעם לא נהניתי, בלה בלה בלה. שמעתם אותי אומרת את זה כבר, אם אתם מקשיבים לי הרבה, ריחמתי על עצמי. כל כך ריחמתי על עצמי, וזה בזבוז זמן נוראי. ובזבוז אנרגיה, לשבת ולרחם על עצמך. זה כמו עבודת אלילים. כי כל מה שאתם עושים זה להתעסק בעצמכם. מה הייתי? לא כך אלוהים רוצה שנחיה. הוא אמר לי יום אחד, את יכולה להיות מעוררת רחמים, או את יכולה להיות חזקה. את לא יכולה להיות שני הדברים, אז תבחרי מה את רוצה. ואני מעמידה את זה בפניכם היום. אתם יכולים להיות מעוררי רחמים, או להיות חזקים. אבל אתם לא יכולים להיות שני הדברים בו זמנית. אז תחליטו אם אתם מוכנים להתגבר על הכעס שלכם. זה קשה מדי. אני לא רוצה לשמוע את זה. אין דבר שאלוהים אומר לנו לעשות שהוא קשה מדי. אתם יכולים לעשות כל מה שאלוהים מבקש מכם לעשות. ולא, הוא לא יאמר לכם. אני לא יכולה לומר כמה מאות פעמים כתוב בתנ"ך בצורות שונות לסלוח ולחיות בלי מרירות, בלי טינה, עלבון או כעס. הוא לא היה אומר לנו את זה אם לא היינו מסוגלים לעשות את זה. אתם יכולים לעשות כל מה שאתם צריכים לעשות באמצעות ישוע שעוזר לכם. אבל זה לא יקרה כי אתם מייחלים לזה. זה לא יקרה כי אתם מאזינים לקלטת ומסמנים את זה בתנ"ך. אתם תצטרכו להתחיל לחיות בהתאם לעקרונות. צריכה להיות לכם להבה בבטן, ואתם צריכים להגיד, אני לעולם לא אוותר. הלהבה שלי לא תשחרר אתכם. אתם צריכים להבה בבטן. אני תמיד נדהמת מאנשים שנהרסים בגלל הדברים שקרו להם, והאנשים שמתגברים עליהם וחיים חיים נפלאים ועוזרים לאחרים. אני רוצה לשאול אתכם היום, איזה מהאנשים האלה אתם תהיו? איזה מהאנשים האלה אתם תהיו? אתם תשבו תקועים ברגע מסוים בחייכם ותבכו ותתאבלו על זה לנצח? אם רק, והייתי רוצה. תעשו על עצמכם טובה, אל תבזבזו עוד יום אחד מהחיים שלכם על רחמים עצמיים. זה בזבוז הזמן והכוח העצום ביותר שיש. הנקודה המרכזית בכל מה שאמרתי עד עכשיו, היא שאנחנו חייבים להיות עיקשים ונחושים באופן אישי לחיות את החיים שאלוהים מציע לנו במלואם. חייבים לסרב בתוקף, להסתפק בסוג ב'. אל תטעו לחשוב שממש עכשיו אני מדברת על דברים, אני לא מדברת על כסף, מכוניות, קידום ומעמד. כל זה יגיע. אלה הם הרווחים של מלכות השמיים, אבל אלה אינם חיי מלכות השמיים. חיי מלכות השמיים הם בידיעה שאתם חלק מישוע, שאתם שלווים ושמחים.